דני היקר, גם לי מותר להפתיע אותך מדי פעם, ואם לא היום אז מתי? אז החלטתי שגם לי מותר להכין הפתעה. הפתעה שתהיה מצולמת אל מול החברים הטובים והמשפחה שמלווים אותנו היום. הגענו לאחד מרגעי השיא בחיינו. זה התחיל מהרגע הקסום שבו נפגשנו, שהובלת אותי לאורך השביל שהיה אמור להיות נחל חברים בדרום, ועד ליום הזה שתוביל אותי לחופה איפה שהיא תהיה, בג'ויימיה. הרבה רגעים של כאב וצחוקים וריקודים בבית ושירים, שעות של ספורט לשני הכיוונים. אני מאמינה ואפילו בטוחה שאהבה כזאת נדיר למצוא. תודה על מי שאתה בשבילי ותודה על מי שאנחנו. אין יותר גאה ממני להגדיר את עצמי כאשתו של עידן פלמור.